חדשה, אה? מה, רואים? קצת. פעם לא הכרתי ערבייה. אני יכולה לבוא אלייך? אחים שלי השתעלו. אבא שלך ירשה לך לבוא לשכונה שלי בכלל? ממש לא. מי זה הבחור הזה שראינו? קוראים לה דאוד. ההורים שלי הרגו אותי. למה? כי המשפחות שלנו בסכסוך. הם ראו אותי עם דאוד. אבא שלי כמעט הרג אותי. הבטחתי להם שאני אתחתן עם אברהים. מתי אני אראה אותך? אני לא יודעת. את בטח מתפלאת שאני כותבת לך. אברהים, בעלי, מאיה. זה הבן שלי, בן. יוסף? שונאים אותנו פה. עוד שנייה תוקעים בנו כדור בראש. למה שלך לדבר ככה? חברה שלי. אני לא מכיר אף אחת שיש לך חברה ערבייה. כולת בפדל, אינו... בתיג'י שי. בהד הלבית, בטל פי קרומי. אני דואגת ליוסף. כל הזמן מסתובב ברחוב עם השבאב. חכה לי אינו לתאה מה ואחד. בנספה אילה הוא הבטל. اسمه داود انت بتعرفي لا انا لا رايته ولا سمعت منه من عز بعدين وقفت قدام ريتها لو افتكت له هبطه الحجه حكت لي انك عم بتشوفي واحده منهم افضل بطله تشوفيها ايش علي لخص له لقيت اختك مين ملخص اختك ما كوري اليس هي ايش بتسوي ما هوت اليس انت خلى لخص אני לא הולך לשום מקום. לא תלך לשום מקום. תבוא איתי. תודה. על מה? על זה שאת חברה שלי.